tonight. This is the platform. Well, I find my. This is the Kagamani. Kayapoleatra. They are at the shrine. Elohim Omer. Well, I feel kind of. We met the soldier. Who let me up. She was the one. She had got the same day. And I saw the cat side. The men are the lava. Kayapet better. אם נתבד שם, רק מולעצור, תמשיך את הדרך. האמת הנמצא, וזה תמיד קיים, ואז שאין הגיע, תכן האיצוחה, ותקבל. שזה יא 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 ושוב על חשבוני תסתכל עם העיניים ותגיד שזה תסתכל עם העיניים ותגיד שזה תסתכל עם העיניים ותגיד שזה תריף רק לא שאלה ואיפה לכביש גבלנו מסעים וסיים לנו את המחל יש לו אישורים בכיסמים ותפקיד אחד משוחק הרי מזמן נשבענו להציל חיים בשם אבת ארצנו עכשיו אם קראתי לכל מה בנפני אני טיפה בעיה